גוף האדם, מכונה אנושית מופלאה המתקיימת בזכות רשת צינורות הולכה, המובילה חומרים חיוניים בין כל מערכותיה. כמו גוף האדם, כך כל מדינה חיה ונושמת בזכות מערכות ההולכה הזורמות בעורקיה. חברת צינורות מקבוצת גאון אגרו, יצרנית צינורות הפלדה הגדולה בישראל, מייצרת ומשווקת צינורות פלדה להולכת מים וביוב, דלק וגז וצינורות לתעשייה ומבנים. עוצמה טכנולוגית ועסקית של חברה גדולה, המאמינה ביחס אישי וקשוב כמו של חברה קטנה. לאורך שנות פעילותה צברה החברה ידע וניסיון רב, המאפשרים לה להושיט סיוע מקצועי ומקיף לכל לקוח, החל בייעוץ טכני, בחירת פתרונות ותכנון כבר משלב הרעיון הראשוני. במפעל החברה מיוצרים צינורות פלדה בקטרים מ2 צול ועד 100 צול. קו ה100 צול מהווה עדות נוספת ליכולותיה המקצועיות והעסקיות הייחודיות של חברת צינורות. הצינורות מיוצרים בשתי טכנולוגיות עיקריות, צינורות בעלי תפר אורכי בקטרים מ6 צול ועד 24 צול, וצינורות בעלי תפר ספירלי בקטרים מ20 צול ועד 100 צול. האורך הסטנדרטי של הצינורות המסופקים הינו 12 מטרים ו20 סנטימטרים. החברה מספקת גם צינורות באורכים לא סטנדרטיים וברמת שירות גבוהה בהתאם לבקשת הלקוח. בהתאם לדרישות הלקוח ניתן לצפות את הצינורות בציפויים שונים. כמו כן, ניתן לעטוף את הצינור ב3 צורות עטיפה שונות. חברת צינורות לא מפסיקה לחדש ולשפר את מערך הייצור שלה לטובת לקוחותיה. ברוח זו נרכשה חברת אימאט, בעלת פטנט בינלאומי לייצור ציפויים מתקדמים למתכות ולחומרים אחרים. חברת צינורות משקיעה משאבים רבים לעמידה בדרישות האיכות והבטיחות הנדרשים לעמידת הצינורות בתקנים ובמפרטים. מערכת הבטחת האיכות בחברה עומדת בדרישות התקן ISO 9001. כל הצינורות המיוצרים במפעל החברה עומדים בדרישות מכון התקנים הישראלי. בנוסף, מתמחה מפעל צינורות בייצור צינורות להולכת דלק וגז על פי דרישות התקן האמריקני המחמיר API 5L. בהתאם לדרישה זו שולבו מערכות בקרה ומעקב ממוחשבות במערך הייצור במפעל. תהליך ייצור מורכב זה מעמיד את חברת צינורות בשורה אחת עם יצרני צינורות הגז והדלק מהמובילים בעולם. תהליך הבטחת האיכות הקפדני מתחיל עם הזמנת חומרי הגלם ונמשך בכל שלבי הייצור עד סיום הנחת הצינור בשטח. חברת צינורות רואה חשיבות רבה בעמידה בלוחות הזמנים של לקוחותיה ובהספקה מהירה. לשם כך, הקימה החברה מערך העמסה והובלה, הפועלים במהלך כל שעות היום תחת פיקוח קפדני. בשטח עומד צוות שירות שדה של מפעל צינורות לרשות הקבלנים והלקוחות, במתן הדרכה להנחת הקו ולביצוע בדיקות לצורך אישורו. צוותי שירות השדה הינם נדבך נוסף וחשוב במערך הבטחת האיכות של החברה. צינורות רואה חשיבות רבה בשימור איכות הסביבה,
היא פועלת בשיתוף פעולה עם המשרד לשמירת איכות הסביבה ועומדת בסטנדרטים ירוקים בינלאומיים. צינורות, למעלה מ-60 שנה של תעשייה ישראלית המהווה חלק בלתי נפרד מפיתוח המדינה ותשתיותיה. עובדי חברת צינורות הם העוצמה המחבקת ליצירת שותפות אכפתית עם כל לקוחותיה. חברת צינורות מובילה בעוצמה את תחום ההולכה לקשר ארוך טווח.